המטלה היא להסתכל על העולם ועל כל מה שקורה בו בצורה שמדגישה את הצד המוחשי. לכל דבר שמופיע או שקורה יש היבטים מוחשיים, למשל צבע, צורה, גודל, משקל, טמפרטורה, ריח, צליל, חלקים שמרכיבים אותו וכיוצא בזה. תנסה להתרכז במוחשי, בנתון, בכאן ובכעת, להיפתח לכל הגירויים שפועלים עליך, לקלוט אותם, לחוש אותם, בלי לנסות להבין לעומק מה שקורה, בלי להשוות בין הגירויים, בלי לחשוב על מה זה אומר. העיקר הוא מה שיש, מה שאתה רואה. למשל, תסתכל על הצילום הבא. תתמקד על בדיקת החפץ הזה עם כל הפרטים. על הצורה, על הצבע של הקפה, על הבדלי הצבע של המשקה בתוך הספל. יותר בהיר, יותר כהה. בדוק את הצורה בדייקנות. תחשוב על מה היית מרגיש אילו נגעת בספל. עד כמה הוא חם. תנסה לחוש את הריח של הקפה בנחיריים. כעת, תסתכל על צילום המבנה שלפניך. תתמקד במבנה, בכל פרט. תסתכל על כל קומה לחוד. תתמקד כעת רק בקומה אחת, כלשהי, ובדוק אותה אחד לאחד, את החלונות בקומה הזאת. תחשוב על תחושת המשטח של המבנה, למשל, חלק, דוקרני, מחוספס. כעת, תסתכל על תמונת הרחוב הבאה. ברחוב יש 3 מכוניות, כל אחת במקום משלה, מקום קצת אחר. תתמקד באחת המכוניות. תתרכז רק בה, במקום שלה, בצבעים שלה, בגודל שלה ביחס למבנה שלידה, בלחץ שלה על הכביש שמתחתיה. תנסה לדמיין את הצבעים שלה כשיש הרבה אור או מעט אור, ואיך תראה המכונית כשהיא תתחיל להתגלגל קצת במורד הרחוב. כעת יש צילום אחר. תתמקד בפרחים המצוירים, אחד לאחד. תראה איך כל פרח שונה, בגודל קצת אחר, בצורה קצת אחרת, בצבע קצת אחר. תראה את הפרחים ורק את הפרחים, ושום דבר אחר. כעת יש פתגמים אחדים. קרא כל אחד מהם ותתמקד רק בפירוש הכי פשוט, הכי ישיר של הפתגם, בלי משמעויות עמוקות, בלי פרשנויות. נתחיל בראשון. התפוח לא נופל רחוק מהעץ. תקרא את הכתוב ותדמיין עץ, ומהעץ נופל תפוח. תדמיין את מסלול הנפילה, וכעת תדמיין איך התפוח נופל ממש ליד העץ. שומעים חבטה קלה כשהוא נופל. וכעת נראה פתגם אחר. מי שגר בבית של זכוכית שלא יזרוק אבנים. תסתכל על הבית. תדמיין מישהו שגר שם. תחשוב מה יקרה אם מישהו יזרוק אבנים בבית הזה. יזרוק בתוך הבית או מחוצה לו כלפי הבית.